אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפאר קריי 5 Lost on Mars, והיום אנחנו הולכים להרוג קצת קווינים. המטרה שלי זה לנסות להרוג שתי קווינים, אני מקווה שאנחנו נספיק לעשות את זה בפרק אחד. עכשיו, בשביל שאנחנו נתקדם הלאה ובעצם נהפוך את כל האנטנות שבצבע אדום לאנטנות בצבע כחול, אנחנו נסתח את האנרג'י קור, אז מן הסתם אנחנו צריכים להרוג את הקווינים האלה, לא משנה מה. אז בואו נתחיל, אני אעשה רגע ספייס ווינג ואז נעשה ככה ספייס, נעשה שיפט, בעצם ננסה להתקרב כמה שיותר לקווין. או שיט, טוב, לפחות לקחנו קצת כסף מזה. טוב, אז אנחנו עכשיו בדרך לקווין. זה יחסית קשה. מה זה, מה תקף אותנו? זה הג'וקים הקטנים האלה. כל הכבוד הורק. טוב חברים, יש בעיה קטנה. עשיתי עכשיו שתי משימות, בעצם הרגתי שתי קווינים וקרס לי המחשב באמצע הצילום. אז בעצם הצלחתי, לא יודע, זה שמר לי כאילו את השלוש דקות הראשונות של של הפרק, ואת השתי המשימות שעשיתי אחר כך שרקתי את השתי קווינים, זה בעצם לא הצלחתי לשרזר את השמירה הזאתי, ולא הצלחתי לעשות את המשימות האלה עוד פעם, והסיטרון בעצם נהרס. אז אני ממשיך בעצם מעוד שתי המשימות. מה שבעצם קרה, עשיתי שתי משימות, הרקתי שתי מלכות וקיבלתי את הנשק החדש, אז יותר נכון קניתי אותו. אתם רואים? זה הנשק החדש. אז בעצם היה לי איזה 2800 בערך כסף, ואיתם קניתי את הנשק הזה, וגם שחררתי את האנטנה. בעצם כל הדבר הזה שצילמתי, בעצם הכל נאבד והלך לפח. אז אני ממש ממש מצטער חברים, אני לא יודע בדיוק מה קרה, פשוט כל המחשב שלי קרס והפסיק לעבוד. אז אנחנו נמשיך מפה, מעבר לשתי המשימות האלה והאנטנה לא עשיתי שום דבר. אז אנחנו נמשיך מפה, ואני רואה שיש לי פה כבר, יש לי פה את האנטנה הזאת בעצם לשחרר אותה, ויש לי עוד אנרג'י קור אחד, כי בגלל שהרגתי את השתי המלכות אז בעצם קיבלתי שתי אנרג'י קור, ואחד שמנו אותה כאן, ואת השנייה אנחנו נשים ברובוט הזה, איך קוראים למקום הזה? רובוט קריאיישן סנטר. איפה הוא נמצא בכלל? הוא נמצא בצד השני. אז כן, אז אנחנו נגיע לפה, אנחנו נשים את האנרג'י קור, ואחרי זה אולי נלך לעשות את המשימה של הורק. מה שאנחנו נעשה אותה עכשיו, ואז נגיע לאנטנה. כן, אני חושב שזה יהיה יותר טוב. כי אז אני אצטרך פשוט ללכת אחורה כזה. אז טוב, בואו ננסה. אז אני אעשה קודם כל ככה. אני אעלה למעלה, ואז נעשה ספייס ווינג. יש לנו גם אנטנה אחת למעלה פה, אז אנחנו יכולים גם להגיע לזה. אוקיי, או שיט, או מיי גודנס, וואט דה פאק. זהו, לקחנו את זה. אוקיי, זה היה ממש מהר. ואני רואה ש... או שיט. לא ראיתי שיש פה חור. אז רגע, מה לקחנו? לקחנו את היד הזאת. אבל כן, אנחנו מתקדמים גם במשימה הזאת של הורק. עכשיו יש פה עוד רובוט אוטונומי. זה בעצם... רגע. לא, זה מסמן לי את זה. לא, חס וחלילה, לא. לא, לא, לא. אני רוצה להגיע לאנטנה הזאת עכשיו. שיחסית רחוקה, אבל אנחנו יכולים להגיע לשם. ומשם אני יכול כבר להגיע לקווין ולהרוג את הקווין. ואז אני רואה שיש פה אפילו עוד חלק של אורק, אבל הוא נראה לי כזה, הוא נמצא ממש רחוק, את האמת. אם אני אסמן אותו... הוא לא כל כך רחוק. אז את האמת, אני יכול להגיע אליו.
כן, אז בואו נגיע, בואו נגיע לשם. אני מאמין שאנחנו נגיע חסית מהר. בואו נעשה ספייס ווינג קודם כל. יש פה גם שתי אנטנות, אז אני לא מפחד, אנחנו תמיד יכולים להפעיל אותם כאילו עוד פעם. טוב, הוק, אני בא לאסוף עוד חלק מהגוף שלך. ואחרי זה יש לנו פה אנטנה למעלה. שזה נראה לאנטנה הזאתי. אז אפשר גם לשחרר אותה. טוב, אז אנחנו הולכים... בוא נעשה רגע טראק. Approaching Arachnid Research Center. Warning. This center has been overrun. I am detecting a large arachnid presence and many nests. Looks like these here space crabs are a little pissed off at all your experiments, and gotta be a queen here. Let's get after it. Oh shit, okay. I'm sensing a lot of sex appeal in the air. Meinst du, להרוג עכשיו עוד קווין או משהו? אני מקווה שלא. That's what that means. No, נראה לי שכן. מישהו הגיע פה? מי זה? זה אתה! לא הבנתי מי זה, מי ירה בי כאילו מקודם. טוב, אז... אני יודע, אני יודע, אתה לא צריך להגיד לי את זה. יש לנו כאן למטה. יש פה. פיק אפ הוק לפט פוט. איפה לעזאזל הלפט פוט שלו נמצא? זה פה! תסתכלו איפה הם שמו את זה. טוב, לפט פוט. רגל שמאל. טוב, זה משימות שהן יחסית קל לעשות אותן. לא אשקר. בוט סקופ. אז מה נשאר לנו? 1, 2, עוד 3 חלקי גוף של הוק וסיימנו את המשימות האלה. עכשיו, טרפורמר. מה זה כאן? ריץ' די סנטר? לא, אני רוצה לעשות את המשימה הזאת. זה לא משימה, אבל... אוקיי. מה קרה פה? למרות שזה יותר קרוב אלינו, נגיד לכם את האמת, זה יותר קרוב אלינו. כן, אתם יודעים מה, בואו נלך לשם, כי לשם ייקח לנו זמן להגיע, יחסית רחוק כזה. Approaching Arachnid Research Center. Warning. This center has been overrun. I am detecting a large arachnid presence and many nests. Looks like these here space crabs are a little pissed off at all your experiments, and gotta be a queen here. Let's get after it. רגע, מה נצא לעשות? Destroy eggs. עוד פעם נרוס ביצים? מה יש לכם? מה יש לכם עם הביצים האלה? אלקטרו גרנייד. Hell yeah. Hell yeah. אני אקח את זה. אני אקח את זה. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? בדיוק. נראה לי צריך להיכנס לבפנים. שלום. ספייס בנדג'. אוקיי, ידעתי שהוא יגיע. או שהוא לא יגיע? זה הוריד לו יחסית מלא מלא חיים. וואו, אהבתי. כן, זה נשק יחסית טוב, אני לא אשקר. הרסנו פה את כל הביצים? כן, רגע, אבל יש פה את ה... את הלריס נוט. A fatal few flow, או משהו כזה.
אני כמובן אקרא את כל את הדברים האלה מחוץ למצלמה, בזמן שאני ארוך את הסרטון. אתם גם יכולים אחר כך לעשות, למשל, לעצור את הסרטון, לעשות כאילו פאוז ולקרוא את זה אם אתם רוצים, חברים. עכשיו, איפה הביצים האלה שאנחנו צריכים להרוס? לעזאזל. למעלה אולי? שיט, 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 איפה אתה? הנה אתה. טוב, עם הנשק החדש, אני לא כל כך מפחד מהם כבר. אנחנו יכולים להיות בלתי נראים. אוקיי, זה לא ידעתי שיש פה במשחק. אבל יפה. נראה לי צריך ללכת לצד השני פה. נראה לי צריך להיכנס פה אולי לבפנים, כי פה בעצם עוד לא הייתי. או שיט. אל תפתיע אותי ככה בחוץ. אני לא אוהב הפתעות. אני בכלל לא הפתעות כאלה. טוב, יש פה עוד אחד נראה לי איפשהו. הנה כאן. צריך להרוג שלוש קווינים? מה אתם רציניים? או שיט. צריך להרוג שלוש מלכות. הצילו. לא הייתי מוכן לזה. נראה אם השאטגן הזה יעשה משהו. לא יודע אם הוא בדיוק עושה הרבה. אה, אני יכול לשרוף אותם. כן, הבעיה שהשלושת המלכות האלה תוקפות אותי ביחד. וזה קצת בעיה. אם אני נלחם כאילו עם מלכה אחת, אז זה עוד איכשהו בסדר, אבל שלוש מלכות? אני לא ממש אוהב את זה. אה, לא ראיתי אותך. לקח הרבה זמן עד שהוא מת. אוקיי, קוויני? אני רוצה כאילו להרוג קווין אחד, ואז לעבור לשנייה. לא יודע, אולי זה יותר נחמד ככה. כל עוד שאני אשאר תחת קאוור, אז אני אהיה בסדר. למרות שהאלה שלמעלה תוקפים אותי גם. הנה, הקווין הזאת היא מפחידה אותי. או, שלא תעזי. שלא תעזי. נגיע אולי לכאן. או, ג'יזוס. זה היה מפחיד, כן. זה היה ממש מפחיד. שלום קווין שנייה. קווין מספר 2. רגע, מי תוקף אותי פה? יש את הבחור שכזה. מעניין, אבל אם אני ארוג את השלושת הקווינים האלה, האם זה ייתן לי... שלוש אנרג'י קור, אם כן זה יהיה ממש ממש מטורף. זהו, כל עוד אני ממשיך לזוז
ולברוח מהם כזה, אז לא מאמין שהם יכולים לעשות הרבה. זהו, הקווין השנייה כבר כמעט גם מתה. זה קווין השלישית. טוב, נראה לי אני פשוט אתקוף אותם ככה ב... לא מסודר כזה, פשוט נהרוג אחד אחד, מה שיותר קרוב אלינו. רגע, הורק יחם שם עם מישהו. אל תהרגו את הורק. אמנם אני לא כל כך אוהב את הורק בגלל שהוא מעצבן, אבל מצד שני אני לא רוצה שהוא ימות. נשים אולי את הלייזר? לא, הלייזר לא מגיע. הלייזר מגיע לכאן. או שיט. לא יודע, כל פעם שאני כאילו זז ככה, אז... אז אני כאילו בסדר יחסית. לא ממש משתמש במדקיץ והכל. כל עוד הן נשארות למטה, אז אני סבבה. מי זה? מי תקף אותי? איפה אתה הגעת, יא ממזר? אוקיי, נפלתי למטה, זה לא היה צפוי, חברים. לא ציפיתי לזה יותר נכון. אני רואה אותך. היא פספסה. טוב, שתי קווינים כמעט מתו. הקווין השלישית היא יחסית החיים שלה מלאים. תמות! ותביא לי את הכסף. או, בירייה, איזה סנייפר. זהו, היא הולכת למות. או שיט, עוד יריעה. כן, אני רואה שזה נתן לנו אנרג'י קור. אני אעלה רגע למעלה כאן, כי הקווין הזאת מפחידה אותי. אני ממש אשמח עכשיו לקבל 3 אנרג'י קור. זה יזרז לנו את התהליך של ה... מי זה יורה בי, אתה? כן, אז כמו שאני אומר, זה יזרז את התהליך של ה... כל הקטע האלה של האנטנות. אנחנו נוכל בעצם לשחרר יותר אנטנות. הבעיה שהנשק שלי נגמר מהר. כאילו הקול דאון שלו. מי זה? מי זה יורה בי? מי? אני בטוח שיש פה מישהו מאחורה שיורה בי. טוב, בוא ניקח את זה ונהרוג אותה. נשרוף אותה. לא, היא כמעט שרפה אותי. עושים ספייס בנדאג' בנדאג'יוס ספייס בנדאג'יוס. קדימה קוויני. יס, היא נתנה לי גם אנרג'י קור. ג'יזוס, 3 מלכות בסרטון אחד. או יותר נכון, לא 3 מלכות, זה כבר 4 מלכות או 5 מלכות. לא, תכלס נראה לי הרגתי 4 מלכות, הסרטון הזה. פשוט בגלל שהסרטון נחתך באמצע, בגלל שקרס לי המחשב, אז לא ראיתם איך הרגתי נראה לי מלכה אחת, אני חושב.
רוצה רגע לקחת את האנרג'י קור הזה. גם אני פוחד שזה ייעלם. האמת שלא נראה לי שזה ייעלם, כן, אבל... הכל יכול להיות. כן, לקחנו שילד, שזה ממש טוב. בואו נעלה רגע למעלה כאן, שהקווין לא תגיע אליי. אני יודע שהקווין מורידה מלא אם אנחנו ממש ממול. אור, כי אתה לא מת. תירגע, אני כבר אציל אותך. הקווין הזאת כמעט מתה גם ככה. אור, היא ברחה. אני בא, הוק. אל תבכה, הוק. אתה תהיה בסדר. לא יקרה לך כלום, הוק. הוק, תפסיק להיכנס בה ואתה לא תמות כל כך מהר. בוא נשרוף אותה. תמותי! או שיט. הנה, אתם רואים? הרגתי 5 קווינים, זאת אומרת... נראה לי איזה 4 קווינים הסרטון הזה עשינו. טוב, איפה האנרג'י קור השני שלי? מה זה זה? אני לקחתי 3 אנרג'י קור, היה... הנה, אני רואה אותו. כן, הוא הגיע משום מה לשם, אני לא יודע איך. אנחנו צריכים כעיקרון לעשות ריבוט לטרמינל וסיימנו בעצם. אוקיי, בואו נראה רגע כמה יש לנו אנרג'י קור להשתמש. יש לנו בעצם 6 אנרג'י קור להשתמש. ג'יזוס, כאילו 6 אנטנות בבת אחת אני יכול להפעיל. אז כן, בפרק הבא חברים, אנחנו הולכים לחגוג, ממש. עכשיו, בגלל שאני כבר פה קרוב, אני אפעיל את האנטנה הזאתי. ואז זה בטח ישמור לנו את המשחק ואני אוכל כאילו לסיים את הפרק. שלום, יש פה מישהו מפחיד? לא, אין פה כלום. בואו נשים את האנרג'י קור חברים. זה כאילו זה... Any defense multiplied. Systems now operating at 50%. You must push forward, quickly. The arachnids are fully aware that we are trying to stop them. Really? I mean, it doesn't look that... כמה יש לו כסף? 1897. אני יכול לקנות משהו חדש אולי? אני לא מאמין, אני לא ראיתי שזה נפתח לנו משהו. לא נפתח לנו שום דבר. יש לי 1897, אני רוצה לראות אם אני יכול לקנות קצת דברים אולי. תסתכלו, אני יכול במקום להרוג את המלכות, עכשיו יש את האופציה, כאילו אחרי שהרגנו 5 מלכות, יש לנו את האופציה בעצם לקנות את האנרג'י קור בכסף. זאת אומרת, לעשות לנו כזה כמו מין קיצור דרך. אבל אתם יודעים חברים שאני לא עושה קיצורי דרך. אז אנחנו נמשיך להרוג את המלכות. יש לנו עוד 10 מלכות בערך, וזהו. טוב חברים, בואו נראה אם אני יכול לשמור. כן, אני יכול לשמור. בואו נשמור את המשחק. אז זהו חברים, הפרק הזה דווקא הספקנו... רגע, אני אתן לה לסיים לדבר. Your wife and child will be nothing but the ashes these arachnids tread upon. Whoa! God damn, that sounds awful, man. You heard the lady, man. Fate of the world's on us. Time to nut up. תודה רבה. אז מה שבאתי להגיד זה, אני אסיים פה את הפרק חברים. תודה רבה שצפיתם. ואם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.